בכל כמה ימים הם מגיעים לכאן. משמרת מחאה קטנה ומאורגנת של חרדים מהפלגים הקיצוניים ביותר, פעולה אחת מתוך מערך שלם שנלחם בגיוס החרדים לצבא. אנחנו באים, אנחנו מביעים את הכאב שלנו, אנחנו מסבירים את זה לכל מי שרוצה לשמוע מה הכאב שלנו. אבל מה שתכלס אתם עושים זה ללכת ולהציק לכל מי שעוסק בגיוס חרדים. אתם הולכים אליהם לבתים ומציקים להם. חס וחלילה, אנחנו לא מחפשים להציק לאף אחד. אנחנו מעוניינים להביע את הכאב שיש לנו. היעד של המפגינים כאן הוא ראש מדור בני ישיבות בצה"ל, רב סרן יעקב רש"י. שלטים משמו הודפסו במיוחד ולא בפעם הראשונה. לפני חודשיים חילקו לו פשקבילים שהם בעצם כמו פולסה דנור על יד הבית. שהוא ראוי למוות ולהירקב והוא רשע. מגיעים לבוא בשלוש בלילה, חותמים לו את המנעולים, שופטים לו איומים ברצח, מאיימים על ילדיו, האנשים האלה ממררים את החיים לכל תושבי השכונה. רק אחרי הוראה של השוטרים שהוזעקו על ידי השכנים, המפגינים מתקפלים ועוזבים את המקום עד הפעם הבאה. שיא חדש במאבק הזה שרוכש כבר כמעט 4 שנים נרשם בחודשים האחרונים, כשהתמונות האלה של חיילים חרדים מתקפים ברחובות ירושלים הפכו כמעט שגרה. מאז החלה המשטרה לשלוח בלשים מחופשים לחיילים חרדים בסדרה של מבצעים יזומים, מורגשת עלייה חדה עוד יותר גם במספר התקיפות וגם בחומרתן. אנחנו מאוד נהנים מהמבצעים האלה, זה משרת רק את המטרות שלנו. זה לא מספיק שאנחנו נדע שיש לנו אזור סטרילי שבו חיילים לא מסתובבים, אנחנו בעצם רוצים להראות את ההוקעה, לחנך את הילדים שחייל זה דבר לא טוב. דוד רוטמן, איש הפלג הקיצוני נטורי קרתא שבמאה השערים, הוא מהראשונים שמגיעים לכל זירה. כבר פעמיים הוא נעצר ושוחרר. אני לא ראיתי אף פעם תקיפה של חייל חרדי במדים, חוץ ממקרים שבהם החייל הזה התחיל להתנהג באלימות. אנחנו רוצים כן לבזות אותו, אבל שלא יותקף. רוטמן יודע להגיע לכל תקיפה בזכות מערך טלפוני מיוחד שמזעיק את תושבי השכונה בזמן אמת בכל אירוע. Arboisa sikinki tuna yedie asi achadag yetstaram fikika shabesov mashurim ta intergestellte Sach kintzaruk moichezan Arboisa. מה שאתה מכנה כמו וואטסאפ, יש קבוצות חרדיות. רואה חייל חרדי ברחוב, שולח הודעה ל2,000 אנשים. כמו שרץ אצל החילונים, זה רץ גם אצל החרדים, רק בפורמט קשר, בפורמט קולי. אבל לא מדובר רק באירועים ספונטניים בתוך גבולות מאה שערים בלבד, אלא מערך מאורגן של קואליציית ארגונים נגד הגיוס שמייצאים מכאן פעילות לכל רחבי הארץ. מבית הכנסת הזה, בלב השכונה החרדית הסגורה, הם יוצאים עכשיו לפעילות ביעד רחוק במיוחד, מצוידים בכתובת מדויקת ושלטים שהוכנו מראש. אנחנו נוסעים עכשיו לבאר שבע, קיבלנו ידיעה שיש שם גייס, שהוא משכנע בחורים לעזוב את הגמרא וללכת לצבא. אנחנו הולכים להפגין מחוץ לבית שלו, שידעו שיש פה סכנה, אש. לא ננוח ולא נשקוט עד שתפסיק בסחר הנשמות. גם כאן ההפגנה מסתיימת רק כשהשוטרים דורשים מהם לפנות את המקום. בחורי ישיבות ממתינים כאן. אז כל האלה שמתים כאן זה רוצים לקבל חופשת שירות? מפורש כן. המדור הזה נבדק במפורש על מנת לתת את דחיית השירות לחבר'ה. אחד היעדים של אותם ארגונים הוא יחיאל רדוצקי. צעיר חרדי שהתגייס, עסק בשילוב חרדים בצבא, וכיום משמש סגן מפקד מדור בני ישיבות. סומנת. החוברת הכי מפורסמת התפרסמה עם שם מפוצץ, הציידים. להתעורר בבוקר, עשרות טלפונים. דבר ראשון מהאנשים הקרובים, שמעת מה קרה? פרסמו חוברת. הפרטים שלך חשופים, וכללות, ואיומים, והחרמות, והשמצות, זה הגיע לשלב שאתה הולך ברחוב, ברגע שאתה הולך עם מדים, כבר מזהים אותך מהחוברת, וכבר פנים מול פנים מאחלים לך את כל הדברים הכי גרועים שאתה לא מאחל לגרועים שבאויבים שלך.
וכן, זה מזיז משהו בלב, ולפעמים זה מרסק. גם במקרה של יחיאל, כמו רבים מחבריו, זה לא הסתיים רק באיומים. נסעתי לבית מהבסיס, יורד מהאוטובוס, ואופס, אני נקלע לתוך הפגנה של הפלג הירושלמי, שהפגינו שם נגד גזירת הגיוס, כלשונם. וישר נוצר מעגל סביבי, התחות, כללות, לאט לאט המעגל התהדק, התחיל באגרופים קטנים, בוקסים קטנים לחזה, מרפקים לחזה, פסת הרגליים, התחלתי לרוץ, עשיתי עיקוף גדול, תוך כדי שבכל הרחובות מסביב אני חוטף נאצות וכללות מכל האנשים, חרדה, אין לך עולם הבא, תמות, כל כלל אפשרית, ספגתי שם. בכל יום כשיחיאל מגיע ללשכת הגיוס בתל השומר, הוא פוגש בכניסה עוד שלוחה של הארגונים למלחמה בגיוס. כל בחור שהוא יכול לשבת וללמוד ולשמור מצוות, אנחנו רוצים לעזור לו, שישאר ככה. הפעם לא מדובר בהפגנה, אלא בדוכן מידע פעיל שמעניק ייעוץ והכוונה כיצד להשתמט. והנחיות איך בלי שקרב, בלי שנתייצב, זה הנחיות, מה לעשות בפנים. המדריך לא מתייצב. המדריך לא מתייצב. אנחנו כבר כמעט שנה פה. הם יודעים שזה דבר חוקי. זה דבר חוקי, אין להם זכות בכלל לעשות מה שהם עושים עכשיו. לעמוד להדריך מי שנכנס להתייצב ולתת לו את התדרוך חוקי, מה שהוא צריך לעשות. זה דבר שמותר לנו לעשות. כלומר, התייעצתם עורכי דין? כן, יש לנו עורך דין שמלווה אותנו, הכל חוקי. אתם באתם באמת להגיש דיחוי, לא? בטח. והחבר'ה האלה דיברו איתכם? ניסו להציע לנו, איך זה נקרא, סוג של מסמך שאומר מה עושים, וניסו לעצור אותנו, מה להגיד, מה לא להגיד. מה שכן ההתנהגות שלהם בשכונות החרדיות ואיך שהם רוצים אחרי חיילים זה גועל נפש. זה לא ספק, ואף אחד לא תומך בזה, וגם אני לא תומך בכלל בשיטה שלהם. אני חולק עליהם. הניסיון היום לעשות שחייל הוא משהו שהוא טוב, אבל בציבור שלהם מנסים להעביר לנוער ולילדים שחייל זה הדבר האחרון שאתה תגיע אליו. חזרה למאה שערים. מכאן פועל החמ"ל שמנווט את הפעילות הזו. לכל ארגון יש דירה ריקה או משרד, ושם יוצאות פעולות ההסברה, ההפגנות והמאבק המשפטי על כל חרדי שמועמד לגיוס. מדובר בבחורים שמכל סיבה שהיא, המאמץ שמאפשר להם להמשיך ללמוד בישיבה ולהיפטר משירות צבאי, שלל או סכנה, סיבוך כלשהו, ואנחנו מסייעים באדם שיוכלו להמשיך את אורח החיים הדתי שלהם. בעברית אתם מסייעים להם להשתמט. להשתמט יש לזה קונוטציה שלילית, אנחנו מסייעים להם לקבל את הזכויות שמגיעות להם על פי חוק. קודם כל, בחור ידע שיש לו איפה לפנות. יש לנו משרד עורכי דין שאנחנו עובדים איתם, ואנחנו מגישים ערעור. אם צווים לא הגיעו... אם כל המלחמה הזאת היא חוקית, למה בעצם אתה מתראיין רק בפנים וכללות? בגלל שאם אני מפריע להם למנות את היעדים שלהם, הם יגיעו לעצור אותי אפילו שהם יודעים שאין עילה. ומי מממן את כל הפעילות הזאת? יש חסידויות גדולות, ענקיות בחול, אבל כמובן, העשירים הגדולים רוצים שזה יהיה, שאף אחד לא ידבר מזה. שלא ידעו. בגלל שכאילו הם נכנסים פה כבר למאבק פוליטי. הכסף שמגיע מעבר לים, בעיקר מחסידות סאטמר אנטי-ציונית, מחזיק את המערך הזה. אבל גם כאן, בארץ, הם מבקשים עזרה מכיוונים מפתיעים. אנחנו נקבל את העזרה גם מחוננו, גם מבצלם, גם מיש דין, גם משלום עכשיו. מי שיבוא לתת לנו עזרה, לתת לנו ייעוץ משפטי, לתת לנו ייעוץ איך לפעול, איך לעורר דעת קהל וכו', אנחנו בהחלט מקבלים את העזרה. בפלגים הקיצוניים למדו את השיטה. בחסות משפטית הם מותחים עד לקצה את גבולות החוק והדמוקרטיה, לא רק כדי לסייע לצעירים לחמוק משירות צבאי, אלא גם כדי להוביל מאבק אקטיבי במגייסי החרדים. הם בהגדרה הלכתית מסיתים ומדיחים. מבחינתי הם לא פחות ממיסיונרים, יבוא מול הבית שלהם עם שלטים גדולים, מבחינתי שלא ייתנו להם בבית כנסת עליות, שלא ייתנו להם לעלות חזנים, שבהחלט ימנעו מהם את כל הזכויות הנורמליות שיש לאדם חרדי בחיים החרדיים, בשביל שהציבור החרדי יפנים שלמכור נשמות בשביל כסף לא במגרש שלנו. לא רחוק ממרכז הפעילות של הארגונים נגד הגיוס, אנחנו שוב פוגשים את יחיאל, הפעם הוא על אזרחי כמובן, חוזר אל רחובות ילדותו. בעצם מגיל 5 עד גיל 20, 21, פה היה מרכז חיי, כן. וכשאתה מגיע לכאן, לא יעלה על הדעת שתגיע במדים. אין סיכוי. אין סיכוי. ואין את החלום הזה של לרצות להגיע לכאן, למקום שבו גדלת, עם המדים, הדרגות, להראות, תראו מה יצא ממני. האמת היא שעד היום לא חשבתי על זה, אבל עכשיו שאתה שואל את זה, כן.
שהשכנים, שהאנשים שגרים מסביב בשכונה, יראו מה יצא מיחיאל שגדל איתם. וכן, בעזרת השם אני מאמין שעוד יבואו ימים שחיילים ייכנסו לשכונה והכל יהיה רגוע והכל יהיה שלם. אתה באמת מאמין בזה? אני מאמין. מול האופטימיות של יחיאל צריך להזכיר שוב את המציאות. חיילים חרדים לא יכולים להסתובב בביטחון בשכונות החרדיות, ויש מי שפועל בכל הכוח כדי שהמצב הזה לא ישתנה לעולם. אם רוצים להגיע למצב שיוכל להיכנס חייל חרדי למאה שערים ולא יקרה לו כלום, לדעתי זה כמו לרצות להגיע למצב שחייל, גם לא חרדי, ייכנס לאיזו שכונה ערבית ושלא יקרה לו כלום. אין לנו שום דבר נגד הבן אדם שנמצא בתוך המדים, יש לנו בעיה רק עם המדים. אם אין לך מדים, אתה בסדר גמור, רק אנחנו, יש לנו עניין לתקוף מדים שנמצא מעליהם כיפה.